בואו נראה שאלה עם פונקציה רציונלית. נתונה לנו הפונקציה הבאה, y שווה x ועוד a חלקי x ועוד b. תכף יהיה נתון לנו עוד נתונים, אבל בצד רשום בסוגריים a שונה מ-0, b שונה מ-0. בסדר? זה ברור, כי אם a יהיה 0 ו-b יהיה 0, נקבל פונקציה שהיא x חלקי x, ואז y שווה 1, זה פונקציה קווית, קבועה. y שווה 1. ואז חסר משמעות, כל השאלה מאבדת מהמשמעות שלה. נתון לנו, המשיקים לגרף הפונקציה בנקודת החיתוך שלה עם הצירים מקבילים זה לזה, פפפי פפפה. לא צריך להיכנס ולנסות להבין שאלה. אני רואה שתלמידים לפעמים הרבה פעמים מסתכלים, מה החיתוך, מקבילים, לא מבין כלום. לאט לאט לקחת משפט משפט ו... אני כשאומרים לי משיק, אני שומע נגזרת, לא יעזור כלום. כשאומרים לי משיק לגרף הפונקציה בנקודה זו וזו, משיק זה שיפוע, זה שיפוע, זה שיפוע, זה נגזרת. אז בואו נגזור. נגזרת של פונקציה רציונלית, זה עושים נגזרת של המונה, שזה אחד. איזה פרמטר, איזה מספר. אז אם אני גוזר את המונה, אני גוזר רק את x, זה אחד, אני ארשום אותו. כפול מכנה x ועוד b. פחות נגזרת של המונה. מה הנגזרת של המונה? גם פה, b זה פרמטר, הנגזרת היא 1, כפול, אמרתי, נגזרת של המכנה, כפול מונה. חלקי מכנה בריבוע. x ועוד b בריבוע. בואו נפשט את זה, זה סוגריים, x ועוד b פחות x פחות a. חלקי x ועוד b בריבוע. שווה x ו-x נופל, נשאר לנו b מינוס a, חלקי x ועוד b בריבוע. ומה הרבה תלמידים עושים? אוטומטית משווים ל-0. למה? כרגילים להשוות, לחפש נקודות קיצון. כשאנחנו מחפשים נקודות קיצון, אנחנו משווים נגזרת ל-0, וזה לא המקרה הזה. אני בסך הכל הכנתי לי כלי טכני. אני שמעתי משיק, שמעתי נגזרת. שימו לב שאני כרגע בשלב הזה עדיין לא מבין את השאלה, אז לא ניכנס לפאניקה שלא מבינים את המלל. גם בשאלות מילוליות, לאט לאט תפרק משפט משפט. המשיקים לגרף הפונקציה, אני שמעתי משיקים, אמרתי נגזרת, גזרתי, נפטרתי מזה. המשיקים לגרף הפונקציה בנקודת החיתוך שלה עם הצירים. נקודות החיתוך שלה עם הצירים, אני עוצר רגע. עדיין אני לא מבין את השאלה, נקודות החיתוך שלה עם הצירים, אני צריך אינפורמציה, אני צריך דברים. שמעתי נקודות חיתוך שלה עם הצירים. חיתוך עם ציר X, אני אמצא אותם. ציר X, בעצם נציב Y שווה 0. בעצם אין צורך, אנחנו רק צריכים להשוות את המונה ל-0, שווה 0, x שווה מינוס a. אז יש לנו נקודה, היא מינוס a פסיק 0. זה חיתוך עם ציר x, חיתוך עם ציר y, נציב x שווה 0. 0 ועוד a, חלקי 0 ועוד b, זה a חלקי b. הנה נקודת החיתוך עם ציר y. שמעתי נקודות חיתוך של הפונקציה עם הצירים, עצרתי, הנה. כן, בנקודות החיתוך שלהם הצירים, המשיקים לגרף הפונקציה בנקודות של האלה והאלה, מקבילים זה לזה. מקבילים, אני שומע מקבילים בחשבון דיפרנציאלי ואינטגרלי, מקבילים, אני שומע משיקים, אני שומע שיפוע. כי שרים מקבילים, יש להם שיפועים שווים. אז בעצם מה אומרים לנו? השיפוע של המשיק בנקודה הזו, בנקודות החיתוך שלה עם הצירים, השיפוע של המשיק בנקודה הזו, והשיפוע של המשיק בנקודה הזו, שווים ביניהם. למה? כי אמרו שהמשיק בנקודת החיתוך עם ציר X, והמשיק בנקודת החיתוך עם ציר Y, מקבילים זה לזה. זה מה שאמרו לנו בעצם. אז אני יודע שהשיפוע של המשיק בנקודה הזו, שווה לשיפוע של המשיק בנקודה הזו. אז בואו נבטא את שיפוע המשיק שעובר בנקודה הזו. מה אנחנו עושים? אנחנו מציבים בנגזרת x שווה מינוס a. בנגזרת x שווה מינוס a. b מינוס a חלקי מינוס a ועוד b בריבוע. זה שיפוע של המשיק 1. כן? בואו נבטא את שיפוע המשיק בנקודה הזו. נציב בנגזרת x שווה 0. y tag שווה b מינוס a חלקי x 0. 0 ועוד b בריבוע. זה שווה b מינוס a חלקי b בריבוע.
כי זה 0 ועוד b בריבוע. טוב, היות אמרנו, המשקים מקבילים, יש להם אותו שיפועים, כבר הסברנו את זה, לכן נשווה בין שני הביטויים האלה. בין זה לבין זה. שווה b מינוס a חלקי b בריבוע. בואו נסתכל על המשוואה, עכשיו זה הקטע הטכני. את זה אנחנו נסדר, במקום מינוס a ועוד b, נרשום b מינוס a, שזה אותו דבר, רק הפכתי את הסדר. זה מצטמצם, פה חזקה אחת יורדת, וזה מצטמצם כי בנו 1. 1 חלקי b מינוס a שווה ל-b מינוס a חלקי b בריבוע. פה נעשה כפל בהצלבה, זה כפול זה וזה כפול זה, נקבל b בריבוע שווה ל-b מינוס a, גם זה בריבוע. אולי אפתח פה סוגריים, זה יהיה יותר ברור, מינוס שני ab פלוס b בריבוע, a בריבוע. נעביר b ל-b זה 0, נעביר b בריבוע לצד שני, וקיבלנו, את זה גם אני עובר, רגע, קיבלנו 0 שווה מינוס שני ab שווה a בריבוע, ועוד a בריבוע. אני מעביר את זה לאגף שני, מינוס שני ab הופך לפלוס, שווה a בריבוע. עכשיו אני אחלק ב-a בריבוע. למה מותר לי לחלק ב-a? ב-a, סליחה. למה מותר לי לחלק ב-a? a שונה מ-0. אז אם אני יודע שאותו נעלם שלי הוא שונה מ-0, מותר לי לחלק את המשוואה ב-0. אז לחלק ל-a, נקבל פה שני b, a בריבוע חלקי a, קיבלנו a. זה הכל. וביקשו מאיתנו בשאלה להוכיח ש-a שווה שני b. זה ההסבר לשאלה הזו. בא להתראות.